טוקה בוקה של סדרה, קוראים יום כיף לאחותי. בא לי לאכול כאן, אוקיי, בוא נעלה. איפה אתה רוצה לשבת? זה קשה. מה קשה בזה? שלום, אפשר בבקשה להזמין? שלום, תרצו להזמין. אני רוצה דג והיא רוצה מנת ילדים. אנחנו רוצים גם קטשופ ועוגה ותותים, אבל בסוף אנחנו שמות קשה. מנת ילדים מוכן, והיא ביקשה גם... מה אתה ביקשת? אני ביקשתי דג. אוקיי, גם דג. הנה הדג. הנה הדג שלנו. טוב, מת. נראה לי הדג עדיין חי. אוקיי, תאכלו דג חי. קחי. אני לא אוכל דג חי. הוא לא חי אם אתה לא רואה. גם מנת ילדים. אתם שמות קשה, אז עוד חצי שעה. אז אתם תרצו להזמין? אוקיי, תעבור חצי שעה. שלום. אני אביא לכם את העוגה ואת התותים. הנה העוגה.